יש אנשים שחולמים לחולל בזמן חייהם נפלאות בתבל. יש אנשים בלי שום תוכניות, טומנים הם בחול גם ראשים גם תקוות. כל אחד חולם, לא כל פלא מתגשם, אך אם תרצו ותאמינו באמת זה יקרה. משהו
אלף דמויות חובות בצ'יק. משהו אופטימי, טיפ-טיפה ביקיני, צעירים פנטסטיים, בייבון ובאסי, מוזיקה, הרייזר, היסטריקה, אמריקה, קופלק, הקס, וקס, יש פגעתים די דרמטיים. אין חיילים, יש חתיכות, והסוף מגיע בסוף. סופי טיפאים, זה קצת בנאלי, אך הפינאלי הם עבירים.